שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני עומד לאכול משהו בריא. כריך טונה. יש לי פה שתי פרוסות קמח מלא בתוספת דגנים וגרעינים, ויש לי פה טונה מקופסת שימורים. ואני אכין לי כריך. מקודם רציתי לאכול לאפה שווארמה, התקשרתי למסעדה של הלאפה שווארמה, ואז הוא אמר לי שיש בעיה במחשב, אי אפשר לעשות משלוחים. אני לוקח טונה ושם על הלחם. אז אמרתי לו, טוב, תודה. ואז אמרתי לעצמי, נועם, משום שזה הוא שמי, אמרתי, נועם, אולי תאכל משהו בריא פעם? אתה יודע, משהו שלא יגרום לעורקים שלך להיסתם, משהו שלא יגרום לך להתקף לב או שבץ בגיל 38, שזה הגיל שאני מגולגל בו, מגולל. אני בן 38, לא רוצה לקבל התקפת לב. וואי, איזה כריך. וואי, וואי, וואי. אני אשים את כל הטונה. וואי, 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 וואי. יש פה גם סומסום. אתם רואים סומסום? איכס, איפה הצ'יפס, איפה השומן? איך, לא טעים. אבא קריר אוכל קריך. אבא קריך. שיסום סום. אבא קריר אוכל קריך טונה. אוי, עכשיו אני מבין למה קוראים זה קריך. מלשון איך. קר איך. כי זה לא חם, זה קר, וזה לא טעים, זה איך. אני אוציא את הקשה. לחם מלא עם טונה. למה לא הזמנתי המבורגר? בטונה יש עצמות? הרי טונה זה דג. לדג יש עצמות. שיט, נפל לי הטונה. טוב, זה לא כזה נורא. זה לא מגעיל שאתה מביא ביס ובוכה וזורק. זה סתם... בכל דבר יש יתרונות וחסרונות. אם הייתי אוכל לאפה עם שווארמה וצ'יפס, איזה שווארמה כבש ככה, אני מוציא את כל הקשה.
אם הייתי אוכל לפה עם שורר מכבס וצ'יפס, הייתי נהנה, כל ביס טורף את זה, היו נפערות לי העיניים. אוכל את זה, משתגע. כמו חיה. הוצאתי את הקשה. אוי, כולי מלא שמן של טונה. אה, ראיתם? יש לי שולחן סנוקר בחדר. אז הייתי נהנה מהלאפה, אבל בכל דבר יש יתרונות וחסרונות. היתרונות בלאפה זה הטעם וההנאה. חסרונות זה שזה לא בריא. זה סותם את העורקים ומעלה את הסיכוי להתקף לב. ושבץ ושפץ. מנגד יש לנו את הכריך טונה. שהוא יותר בריא ופחות טעים. גם יותר מלכלך. יש לי עוד חיסרון ללאפה. מה החיסרון בלאפה? שאתה אוכל את זה ואחרי זה אתה כל היום מפוצץ ואתה לא יכול לאכול כלום. ואני אוהב לאכול דברים, זה תחביב שלי, תחביב נוסף. ברגע שאתה אוכל לאפה שווארמה, אתה לא יכול ליהנות מהתחביב של האכילה במשך כל היום. טוב, זה היה סרטון אבא קריר אוכל כריך טונה. מקווה שנהנתם, וזכרו, בכל דבר יש יתרון וחסרונות, ולא לשכוח כאשר אנו חוצים את הכביש להסתכל שמאלה וימינה ושוב שמאלה בטרם חציתם, כדי להימנע מתאונות. להתראות בסרטון הבא. ביי יוש.